טוב, אנחנו עוסקים בפרק תנא ושימור התנא. זה פרק 9 בספר שלכם, ומה שאנחנו הספקנו לעשות זה קודם כל להגדיר את המושג תנא. התנא של גוף זה המכפלה של המסה שלו במהירות, וזה גודל וקטורי. זה וקטור שהגודל שלו הוא הגודל של המסה כפול גודל המהירות. הכיוון שלו הוא כמו הכיוון של המהירות. ואנחנו ראינו שכאשר אני מסתכל על מערכת, למשל, של חלקיקים, הרבה חלקיקים שפועלים עליהם כוחות, יכולים להיות גם פנימיים וגם חיצוניים, אז הגענו למסקנה ששקול הכוחות החיצוניים, F שקול של החיצוניים הפועלים על כל המערכת כפול דלתא T, זה היה שווה לשינוי בתנא הכולל של המערכת. הגודל הזה קראנו לו התקיפה שפועלת על המערכת. שקול הכוחות החיצוניים כפול בזמן שהוא פועל שווה לשינוי בתנא הכולל של המערכת. ואז כאשר שקול הכוחות החיצוניים הפועלים על המערכת שווה לאפס, ורק אז השינוי בתנא הכולל של המערכת הוא אפס. פירושו של דבר שהתנא הכולל של המערכת הזאת נשמר, והתנא הכולל של המערכת זה הסכום הוקטורי של כל התנאים של החלקיקים הבודדים. אני מזכיר לכם שהתנא של כל חלקיק בודד בעצמו יכול להשתנות, אבל הסכום הוקטורי הוא גודל שנשמר. אחרי שניסחנו את החוק הזה של שימור התנא, וכמובן אם שקול הכוחות איננו אפס, אז הקשר הזה נותן את השינוי בתנא הכולל של המערכת. אחרי שניסחנו את זה, התחלנו להסתכל על אותם המקרים שבהם התנאים של שימור תנא מתקיימים, וזה בעיקר התנגשויות כשלא פועלים כוחות חיצוניים, כשכל הכוחות שפועלים הם פנימיים בין הגופים, כך שהתנא הכולל של המערכת נשמר. ואמרנו שהתנגשויות מספקות לנו דוגמה טובה מאוד לשימוש בחוק שימור התנא. התחלנו לעבוד על התנגשויות במימד אחד, התנגשויות במימד אחד, זאת אומרת כאשר כל ההתנגשות קורית על קו אחד, לא התנגשויות שככה חלקיקים ניתזים לכיוונים כל מיני, אלא הכל קורה על קו אחד. ובפרט הגדרנו כבר את המושג של התנגשות פלסטית, התנגשות פלסטית, כאשר התנגשות פלסטית או התנגשות אי אלסטית לחלוטין הוגדרה כך ששני הגופים המתנגשים נעים יחד אחרי תהליך ההתנגשות. שני הגופים המתנגשים נעים יחד אחרי תהליך ההתנגשות. אמרנו שמה שקורה במקרה כזה, אבל נותר לנו להראות את זה, ואת זה אנחנו נראה היום, זה שסך הכל האנרגיה הקינטית במערכת איננה נשמרת בהתנגשות פלסטית. סך הכל האנרגיה הקינטית לא נשמרת. האנרגיה הקינטית הכוללת לפני ההתנגשות היא יותר גדולה מאשר האנרגיה הקינטית הכוללת אחרי ההתנגשות, וההפרש מתפתח בצורה של חום, הולך לעיוותים אלסטיים וכך הלאה, אנרגיה אקוסטית לפעמים אם אתה שומע את ההתנגשות עצמה וכך הלאה. אז בכל אופן האנרגיה הכוללת הקינטית לא נשמרת אלא היא פוחתת בתהליך ההתנגשות. הספקנו כבר להסתכל גם על דוגמה של התנגשות כזאת, וזאת הייתה המטוטלת הבליסטית. נעבור עכשיו ללוח מספר 2, ושם ננסה להראות את העובדה הזאת שהאנרגיה הקינטית הכוללת איננה נשמרת. עכשיו צפויה לנו כאן קצת אלגברה, אז לא להיבהל מזה שנצטרך לעשות כאן קצת חשבונות, נקווה שלא נטעה והדברים יסתדרו. נניח אם כך שיש לנו גוף עם מסה M1 במהירות V1, והוא מתנגש בגוף שני בעל מסה M2 מהירות V2, וההתנגשות היא התנגשות פלסטית, זאת אומרת שני הגופים נעים יחד אחרי ההתנגשות. ונסמן ב-V גדול את המהירות המשותפת שלהם אחרי ההתנגשות. מה שאנחנו כעת רוצים להראות שהאנרגיה הקינטית הכוללת איננה נשמרת.
למה שווה האנרגיה הקינטית הכוללת לפני ההתנגשות? EK לפני זה האנרגיה הקינטית הכוללת לפני ההתנגשות, והיא שווה לחצי M1 V1 ריבוע ועוד חצי M2 V2 ריבוע. למה שווה האנרגיה הקינטית הכוללת אחרי ההתנגשות? אחרי ההתנגשות, להזכירכם, המערכת, שני הגופים נעים יחד במהירות V, ולכן האנרגיה הקינטית הכוללת היא חצי M1 ועוד M2 V גדול בריבוע. זה אחרי. אבל את V גדול עצמו אנחנו יודעים לבטא בעזרת הגדלים האלה, בגלל שאנחנו יודעים משימור תנה שמתקיים הדבר הבא: M1 V1 ועוד M2 V2, זה התנה הכולל לפני ההתנגשות. שוב אני מזכיר לכם, אנחנו דנים במימד אחד כעת, לכן אני לא סימנתי גדלים וקטורים, אבל V1 ו-V2 יכולים להיות להם סימנים, הם יכולים להיות באותו סימן וסימנים הפוכים, תלוי לפי איך הגופים נעים. זה התנה הכולל לפני ההתנגשות, זה צריך להיות שווה לתנה הכולל אחרי ההתנגשות, שהוא M1 ועוד M2 כפול V גדול. ולכן אני מגלה כאן למה שווה V גדול. V גדול, כן, V גדול לכן שווה ל-M1 V1 ועוד M2 V2, כל זה חלקי M1 ועוד M2. ולכן את ה-V גדול הזה אני יכול להציב כאן בביטוי הזה, וכאן לכן מה שיהיה לי, יהיה לי חצי. עכשיו תשימו לב, כשאני עושה את V גדול בריבוע, אז במכנה יופיע לי M1 ועוד M2 כולו בריבוע, אבל כפול ב-M1 ועוד M2 שישנו כאן, אני אשאר רק עם M1 ועוד M2 אחד במכנה. כן, עוד פעם, פה בריבוע זה יופיע בריבוע, אבל כפול בזה אשאר רק עם 1 במכנה, אז נרשום שבמכנה יופיע M1 ועוד M2. כן, הוא היה בריבוע אבל כפול בזה, ובמונה יופיע לי M1 V1 ועוד M2 V2, כל זה בריבוע, כן, כי בתוך ה-V בריבוע, אז המונה כאן מופיע בריבוע. יפה. אם כך, יש לנו ביטויים לאנרגיה הקינטית לפני ההתנגשות ולאנרגיה הקינטית אחרי ההתנגשות. עכשיו מה שאנחנו רוצים להסתכל זה על ההפרש בין שני הביטויים האלה, למה שווה האנרגיה הקינטית לפני פחות האנרגיה הקינטית אחרי. כמובן שאם האנרגיות הקינטיות היו צריכות להיות שוות, אז ההפרש הזה היה צריך לתת לנו אפס. אם הוא לא ייתן אפס, אז אנחנו צריכים לראות אם הוא חיובי או שלילי או משהו, כדי לראות אם האנרגיה הקינטית פוחתת או עולה. טוב, אז בואו נסתכל אם כך על EK לפני פחות EK אחרי. האנרגיה הקינטית לפני פחות האנרגיה הקינטית אחרי, וזה שווה לדבר הבא, זה שווה לחצי. טוב, חצי אנחנו בכלל יכולים כאן להוציא מחוץ לסוגריים, כי הוא ישנו בכל המקומות, ולכן יהיה לנו ככה חצי, ובתוך הסוגריים יהיה לנו M1 V1 ריבוע ועוד M2 V2 ריבוע פחות הביטוי הזה שהוא M1. עכשיו אני אפתח כבר כאן את המונה, את הריבוע הזה, וכאן יהיה כתוב לי M1 ריבוע V1 ריבוע, זה מהריבוע של זה, ועוד פעמיים המכפלה שלהם שהיא M1, M2, V1, V2, ועוד השני בריבוע, ועוד M2 ריבוע, V2 ריבוע. זה מה שיופיע לי כאן במונה, כל זה חלקי M1 ועוד M2. כן, אז חצי יוצאתי החוצה, M1 ריבוע, V1 ריבוע, ועוד M2, M2 V2 ריבוע, מפה פחות הביטוי הזה, וכאן רק פשוט פתחתי את המונה ואת המכנה הטקטי. טוב, בואו נראה מה אנחנו מקבלים מזה.
לכתוב פה אין לנו מנוס אלא לעשות מכנה משותף בין שני הביטויים האלה, והוא יהיה M1 ועוד M2, וכמובן נאלץ לכפול את שני הביטויים האלה בזה, ואז נקבל כך, מזה וזה נקבל M1 ריבוע V1 ריבוע מפה, ועוד M2 V1, סליחה, M2 M1, M2 M1 V1 ריבוע, זה מכאן, ועוד M2 M1 V2 ריבוע מכאן, ועוד M2 ריבוע V2 ריבוע. ועכשיו תשימו לב מה אנחנו מחסירים, אנחנו מחסירים M1 ריבוע V1 ריבוע, זה מפיל את האיבר הזה, אנחנו מחסירים M2 ריבוע V2 ריבוע, זה מפיל את האיבר הזה, ונשאר לנו איבר אחד שלא התחסר, כן, וזה האיבר הזה. אני אם כך אמחוק את שני האיברים האלה שנפלו, ובמקומם אני אחסיר את זה שלא נפל אלא צריך להחסיר אותו, מינוס איבר הביניים הזה, מינוס פעמיים M1 M2 V1 V2. עכשיו תשימו לב שאני יכול להוציא כאן מחוץ לסוגריים M1 M2, ואז יהיה לי M1 M2 חלקי פעמיים מכאן M1 פלוס M2, הביטוי שכאן ישנו, ומה יישאר לי בתוך הסוגריים? תסתכלו טוב, יישאר לי V1 ריבוע ועוד V2 ריבוע פחות פעמיים V1 V2. את M1 M2 הוצאתי, אז יישאר V1 ריבוע ועוד V2 ריבוע פחות פעמיים V1 V2, שזה בדיוק הביטוי ל-V1 מינוס V2, כל זה בריבוע. V1 מינוס V2, כל זה בריבוע, זה בדיוק V1 ריבוע פחות פעמיים V1 V2 ועוד V2 בריבוע. ולכן אתם רואים שהביטוי שכאן קיבלנו, כן, הביטוי הזה הוא תמיד אי שלילי, הביטוי הזה הוא תמיד אי שלילי, הוא יוצא אפס רק באותו מקרה ש-V1 היה שווה ל-V2, זאת אומרת ששני הגופים עוד קודם נעו יחד באותה מהירות, הכוונה שווה ממש ל-V2, זאת אומרת גם בגודל וגם מבחינת הסימן, ולכן שני הגופים נעו יחד באותה מהירות, ממשיכים לנוע באותה מהירות, שזה כמובן לא הכוונה שלנו במקרה של התנגשות. בכל מקרה אחר הביטוי הזה הוא תמיד חיובי, אבל אני מזכיר לכם מה זה הביטוי הזה, זה האנרגיה הקינטית לפני פחות האנרגיה הקינטית הכוללת אחרי ההתנגשות. קיבלנו ביטוי שהוא תמיד חיובי, זאת אומרת האנרגיה הקינטית לפני יותר גדולה מהאנרגיה הקינטית אחרי, כפי שטענו. זאת אומרת אנרגיה קינטית במרכאות הולכת לאיבוד, היא כמובן הולכת לאיבוד בתור אנרגיה קינטית, אבל היא מופיעה בצורות אחרות, חום וכך הלאה. אז בהתנגשות פלסטית כאמור אנרגיה קינטית לא נשמרת, והראינו עכשיו את הדבר הזה באופן ברור. טוב, נעבור ללוח מספר 1 ונגדיר כעת התנגשות מסוג אחר, עדיין במימד 1, וזה התנגשות אלסטית, והייתי אומר אולי אפילו אלסטית לחלוטין. התנגשות אלסטית, להבדיל, כן, היה לנו ההתנגשות הפלסטית, הייתה התנגשות אי אלסטית לחלוטין, כעת להפך אנחנו מדברים על התנגשות אלסטית או אלסטית לחלוטין, וההתנגשות הזאת מוגדרת בתור התנגשות שבה נשמרת האנרגיה הקינטית. כן, התנגשות אלסטית מוגדרת כהתנגשות שבה נשמרת האנרגיה הקינטית. כן, כאן בפירוש אנחנו מדובר על גופים שלא נעים יחד, ראינו שכשהם נעים יחד אז
האנרגיה הקינטית לא נשמרת, אלא כן, זה המקרים האלה שבאמת הכדורים ניתזים אחד מן השני. אנחנו עדיין מדברים במימד אחד, ולכן הם ניתזים אצלנו על ישר אחד. כמובן שאני יכול לדבר על התנגשויות פלסטיות או אלסטיות גם לא במימד אחד, כן? ההבחנה במימד אחד היא כרגע הבחנה לשם פשטות, אבל סך הכל, כן, שני גופים יכולים להתנגש פלסטית גם שלא במימד אחד, הם באים נאמר לא מאותו כיוון ונעים יחד אחרי זה, או וגם כמובן אלסטית שהם באים והם ניתזים כמו כדורי ביליארד שלפעמים, אם כי כמובן גם כדורי ביליארד יכולים עקרונית לעשות דבר כזה, כאשר הם, ההתנגשות היא בדיוק מה שנקרא התנגשות מצחית או הד און. להגיד רק איזה מילה, ההתנגשות של כדורי ביליארד היא למעשה לעולם לא בדיוק אלסטית לחלוטין. העובדה שהיא לא, היא אפילו רק מעצם העובדה שאתם שומעים את ההתנגשות, כששני כדורי ביליארד מתנגשים אחד בשני, אם שומעים את ההתנגשות כבר סימן שחלק מהאנרגיה הלך לאופני אנרגיה אחרים, אנרגיה בגלי קול וכך הלאה, אז היא לא לגמרי אלסטית, אבל היא יכולה להתקרב לזה עם כדורים עשויים היטב. ההתנגשויות בין חלקיקים אלמנטריים, תת-אטומיים, יכולות להיות התנגשויות אלסטיות לחלוטין. אז בכל אופן, התנגשות אלסטית מוגדרת כהתנגשות שבה נשמרת האנרגיה הקינטית. עכשיו, איך הדבר הזה נראה? בינתיים שוב במימד אחד. במימד אחד הדבר נראה כך. יש לנו עכשיו שני חוקי שימור. שימור תנה, זה בכל מקרה קיים, בהתנגשויות, כן, אם לא פועלים כוחות חיצוניים, וכעת יש גם את השימור של אנרגיה קינטית. אז שימור התנה נראה כך, M1, V1, ועוד M2, V2. שוב, אני מדגיש ש-V1 ו-V2 יכולים להיות עם כל מיני סימנים, אפילו שזה במימד אחד, אין הכוונה שיש להם אותו סימן. M1, V1 ועוד M2, V2, זה התנה לפני ההתנגשות, ואנחנו נסמן בתגים את המהירויות אחרי ההתנגשות, ונרשום M1, V1 תג, ועוד M2, V2 תג, כאשר המהירויות עם התגים מתארות את המהירויות של הגופים האלה אחרי ההתנגשות. אז זה שימור תנה. שימור תנה זה המשוואה הזאת. עכשיו, איך יראה העניין של שימור אנרגיה קינטית? חצי M1 V1 ריבוע ועוד חצי M2 V2 ריבוע, שזה האנרגיה הקינטית לפני, זה צריך להיות שווה לחצי M1 V1 תג ריבוע ועוד חצי M2 V2 תג בריבוע. זאת האנרגיה הקינטית אחרי ההתנגשות. אז זה אם כך שימור אנרגיה קינטית. אז אלה שתי המשוואות שמתארות לי את התהליכים, את התהליך של ההתנגשות האלסטית בממד אחד, וכאן אם נתונות לי המסות למשל ונתונות לי המהירויות לפני ההתנגשות, אז יש לי שתי משוואות בשני הנעלמים V1 תג ו-V2 תג, כן, המהירויות אחרי ההתנגשות, אז אני יכול לפתור שתי משוואות בשני נעלמים V1 תג, V2 תג, אז ניתן לפתור את זה, ואם ידועות המהירויות לפני, ניתן למצוא את המהירויות אחרי. עכשיו, לפעמים אבל, תשימו לב שאחת משתי המשוואות האלה היא ריבועית, ולפעמים ככה לא כל כך אוהבים לעבוד עם המשוואה הזאת, רוצים לכתוב משהו יותר פשוט עם משוואה לא ריבועית, ואז עושים את התרגיל הבא. אז כאמור, שתי המשוואות האלה הן בהחלט בסדר, הן יסודיות, הן מבטאות את חוקי השימור, ועקרונית ניתן לפתור אותן כמו שהן. אבל אני אעשה כעת תרגיל אחר שניתן לעשות ולעבור, במקום שתהיינה שתי המשוואות האלה שאחת מהן ריבועית, לעבור לשתי משוואות שאחת מהן היא עדיין זאת, אבל גם השנייה היא כבר לא ריבועית. ואיך עושים את זה? תארו לעצמכם קודם כל שאני אכפול בשתיים את המשוואה התחתונה כאן, וזה כמובן יבטל את החצאים. ועכשיו מה שאני אעשה, אני אעביר את כל האינדקסים 1 לצד 1 ואת האינדקסים 2 לצד שני בשתי המשוואות. אז בעליונה זה ייראה כך, M1 כפול V1 מינוס V1 תג,
כאשר העברתי את זה לכאן והוצאתי M1 מחוץ לסוגריים, שווה M2 כפול V2 טאג מינוס V2. כן, העברתי את ה-2 לשם והוצאתי את M2 מחוץ לסוגריים. אותו דבר אני עושה כאן, כאשר כבר את החצי הזה צמצמתי ואני מעביר את האחדים לכאן, ואז יהיה לי M1 כפול V1 ריבוע מכאן פחות V1 טאג ריבוע מכאן, V1 ריבוע פחות V1 טאג ריבוע מכאן שווה M2 כפול V2 טאג ריבוע מינוס V2 ריבוע. ועכשיו תארו לעצמכם שאני מחלק את שתי המשוואות האלה זו בזו בכיוון הזה, זאת אומרת את התחתונה בעליונה, ואתם רואים כבר מה יקרה. M1 מצטמצם כאן, M2 מצטמצם כאן. פרט לזה, V1 ריבוע פחות V1 טאג ריבוע זה מתפרק ל-V1 פלוס V1 טאג כפול V1 מינוס V1 טאג, ואז בא חילוק כאן, ה-V1 מינוס V1 טאג מצטמצם ואני נשאר פשוט עם V1 פלוס V1 טאג. כן? זה V1 טאג פלוס V1 טאג, V1 פלוס V1 טאג, V1 מינוס V1 טאג, בחילוק אני נשאר רק עם זה. כנ"ל פה M2 מצטמצם, זה מתפרק ל-V2 טאג פלוס V2 כפול V2 טאג מינוס V2, המינוס מצטמצם וזה יוצא V2 טאג פלוס V2. אז תראו, קיבלתי משוואה פשוטה מאוד שמקשרת את ה-Vים. אני רק אתן לה צורה קצת אחרת שהיא צורה יותר מקובלת. אז אני עכשיו אמחוק את זה כי לזה אני כבר לא זקוק, זה היה שלב ביניים. והצורה שאני אתן לזה, מיד תבדקו שזה בסדר, תהיה 1 שווה מינוס V2 טאג מינוס V1 טאג חלקי V2 מינוס V1. אני טוען שזה אותו דבר כמו מה שכתוב למטה, בגלל שתשימו לב, אני יכול להעביר את V1 טאג לשם, יהיה כתוב לי שם V2 טאג פחות V1 טאג, את V2 לכאן אני אעביר, אז יהיה כתוב V1 פחות V2 שזה המינוס של V2 פחות V1, ולחלק את שני האגפים אחד בשני, ואז אני אקבל את זה. כן? פשוט אתם יכולים כאן לשנות את הסימנים, להעביר את האגף, מיד אתם רואים שמתקבל זה. עכשיו, למה כתבתי את זה דווקא בצורה המשונה הזאת? זה מיד יובהר. על כל פנים, תשימו לב מה כתוב לי פה באגף ימין. באגף ימין כאן כתוב, פה יש מינוס, בסדר? מה שכתוב כאן זה המהירות היחסית בין שני הכדורים לאחר ההתנגשות חלקי המהירות היחסית בין שני הכדורים לפני ההתנגשות. כן? המהירות היחסית אחרי חלקי המהירות היחסית לפני. אגב, זה לא משנה אם אני כותב את 2 קודם ואת 1 אחר כך, כל עוד אני עושה אותו דבר במונה ובמכנה. כן? הייתי יכול לכתוב פה V1 טאג פחות V2 טאג ופה V1 פחות V2. זאת אומרת, כשאני אומר המהירות היחסית זה אחד פחות השני, לא משנה מי פחות מי, אבל אותו דבר במונה ובמכנה. במונה המהירות היחסית אחרי ההתנגשות חלקי המהירות היחסית לפני ההתנגשות. מה קיבלנו כאן? שהיחס הזה של המהירות היחסית אחרי חלקי המהירות היחסית לפני עם הסימן מינוס, זה שווה אחד בהתנגשות אלסטית לחלוטין. בהתנגשות אלסטית לחלוטין המספר הזה הוא אחד. עכשיו, כמובן שאני אמרתי שאפשר או להשתמש בשתי המשוואות האלה או בשתיים אחרות. איזה שתיים אחרות? זאת, למשל, וזאת, במקרה של התנגשות אלסטית לחלוטין. זאת וזאת, כאשר זאת מבטאת את שימור תנה, וזאת, אם אתם רוצים, מבטאת את שימור אנרגיה קינטית, כמובן שהתקבלה משתיהן, אבל היא לא הייתה מתקבלת אילולא היה שימור אנרגיה קינטית. אז זאת מבטאת שימור תנה, זאת את השימור האנרגיה הקינטית. וכעת יש לנו פה שתי משוואות בשני הנעלמים V1 טאג V2 טאג
שהן לא ריבועיות. כן, אמרתי שהמשוואה הזאת היא ריבועית ולפעמים זה קצת מקשה. שתי אלה אינן כעת משוואות ריבועיות, הן שתי משוואות ממעלה ראשונה ב-V1 תג, V2 תג, אז יכולים לפתור אותן. כמובן לא להשתמש בכל השלוש כי הן תלויות, כן, זאת התקבלה משתי אלה, זה לא מוסיף משהו חדש. או שאתה משתמש בשתי אלה או בשתי אלה. עכשיו, לגודל הזה שקיבלתי כאן, מינוס המהירות היחסית אחרי, חלקי המהירות היחסית לפני, קוראים בשם מקדם התקומה. הגודל הזה נקרא מקדם התקומה ומסמנים אותו באות E. מקדם התקומה, כן, מינוס המהירות היחסית אחרי חלקי המהירות היחסית לפני, זה מקדם התקומה ומסמנים אותו ב-E. ומה שפה קיבלנו הוא שבהתנגשות אלסטית לחלוטין מקדם התקומה הוא 1 בדיוק. באלסטית לחלוטין מקדם התקומה הוא בדיוק 1. מה קורה למשל בהתנגשות פלסטית או אי-אלסטית לחלוטין? בהתנגשות פלסטית או אי-אלסטית לחלוטין, הרי אחרי ההתנגשות שני הגופים נעים יחד. זאת אומרת, המהירות היחסית ביניהם היא 0 לאחר ההתנגשות, ולכן, נכון, V1 תג שווה ל-V2 תג, ולכן בהתנגשות פלסטית או אי-אלסטית לחלוטין מקדם התקומה הוא 0. זאת אומרת, מקדם התקומה הוא מין מספר שמבטא באיזשהו אופן עד כמה ההתנגשות היא אלסטית. הוא מקבל את הערך 1 בשביל אלסטית לחלוטין, 0 בשביל פלסטית שהיא אי אלסטית לחלוטין, ובאופן כללי הוא מספר בין 0 ל-1. מקדם התקומה באופן כללי מקבל ערכים בין 0 ל-1, כאשר שוב הערך שלו הוא נותן לך איזה מושג על מידת האלסטיות של ההתנגשות. זאת אומרת, כשזה קרוב ל-1 זה התנגשות פחות או יותר אלסטית, כשזה קרוב ל-0 ההתנגשות היא יותר קרובה למצב של אי אלסטית לחלוטין, ואלה המקרים הגבוליים. זאת אומרת, בהחלט יכול להיות מצב שבו יגידו לי התנגשו שני כדורים ומקדם התקומה בהתנגשות היה 0.6, ואז מה אני אוכל לעשות? אני אוכל לכתוב משוואה אחת שימור תנה, משוואה שנייה המשוואה הזאת, כן, כאשר פה במקום אחד זה מקדם התקומה זה הדבר הזה, יהיה כתוב 0.6, ואז יהיה לי שתי משוואות בשני הנעלמים V1 תג ו-V2 תג, ואז אני יכול לפתור את הבעיה. אז יש לי אם כך כאן את העניין הזה של התנגשות אלסטית לחלוטין, את הנושא שאלה שתי המשוואות, מקדם תקומה, מקדם התקומה הוא 1 במקרה של אלסטית לחלוטין, 0 בפלסטית, בין 0 ל-1 באופן כללי. טוב, אז עכשיו אנחנו יודעים גם מה זאת התנגשות אלסטית לחלוטין וגם מה זאת התנגשות פלסטית, ואנחנו יכולים להתחיל להסתכל על קצת דוגמאות של התנגשויות אלסטיות. על פלסטית אחת כבר הסתכלנו, ונעבור ללוח מספר 4. כן, ובלוח מספר 4 ננסה להסתכל על איזושהי דוגמה של התנגשות אלסטית לחלוטין. ואני עדיין מדבר במימד אחד, אז אני מסתכל על איזושהי דוגמה, זאת דוגמה להתנגשות אלסטית לחלוטין, ועדיין במימד אחד. והדוגמה תהיה הבאה, תארו לעצמכם שיש לי כדור שהונח על איזשהו משטח, ויש לי כדור שני בעל מסה שווה, כן, לשתיהם יש אותה מסה M, אחד מהם אבל נח, וזה מגיע עם מהירות V0. הכדור הזה נח, זה מגיע עם מהירות V0, מתנגש בו התנגשות מצח אלסטית לחלוטין. ההתנגשות מצח אומר לי שההתנגשות קורית במימד אחד, כן, שמרכזי הכדורים הם על הקו של התנועה באמת בצורה כזאת, ואז
התנגשות עם מצח היא קורית במימד אחד, אז הוא מתנגש בו התנגשות מצח שידוע לי שהיא אלסטית לחלוטין. אני רוצה לראות מה יקרה עם הכדורים האלה לאחר ההתנגשות. כן, אז זה בא, מתנגש התנגשות מצח בכדור הנח, מסות שוות, אני מדגיש, מסות שוות, ואני רוצה לראות מה יקרה. טוב, מה המשוואות שאני רושם? משוואה אחת זה שימור תנה. שימור תנה יגיד לי ככה, תנה לפני ההתנגשות זה פשוט MV0, כי זה רק התנה של זה, הגוף הזה היה במנוחה. זה צריך להיות שווה לסך הכל התנה אחרי ההתנגשות. סך הכל התנה אחרי ההתנגשות נרשום M כפול V1 טאג, שאחד נגיד יציין את הכדור שפגע קודם. כן, אחד, אמנם סימנתי ב-V0 את המהירות התחילית שלו, אבל הוא הגוף שאני קורא לו מספר 1, פלוס M V2 טאג. ה-M'ים שווים, המסות, אותן מסות. אז זה התנה לפני ההתנגשות, זה התנה הכולל אחרי ההתנגשות, כש-V1 טאג, V2 טאג, מציינים את המהירויות של זה ושל זה אחרי הפגיעה. מה הדבר השני שאני יכול לרשום? הדבר השני שאני יכול לרשום זה שימור אנרגיה קינטית, או את העניין של מקדם התקומה, מקדם התקומה שהוא אחד, שאנחנו יודעים שהדברים האלה הם שקולים, וזה שווה מינוס המהירות היחסית אחרי חלקי המהירות היחסית לפני. המהירות היחסית אחרי זה V2 טאג מינוס V1 טאג, חלקי המהירות היחסית לפני, שימו לב, V2, המהירות של זה לפני היא הייתה 0, פשוט אולי אני ארשום 0, כדי שיהיה ברור איך זה מתקבל, פחות המהירות של זה שקראנו לה V0. כן, זה המהירות היחסית אחרי, זה המהירות היחסית לפני. 0, שזה הייתה המהירות של זה, פחות, כן, כי פה רשמנו קודם את זה, פחות V0. טוב, תשימו לב שהמשוואה הראשונה, M'ים מצטמצמים, ולכן המשוואה הראשונה אומרת ש-V0 שווה V1 טאג פלוס V2 טאג, והמשוואה השנייה אומרת, כן, המינוס כאן מסדר את המינוס כאן ל-V0, ואני אעלה את ה-V0 לכאן, אז V0 פה שווה, כן, המינוס עם המינוס הזה נהיו כבר פלוס, V2 טאג מינוס V1 טאג. אז אלה שתי המשוואות שלי, זה שתי משוואות בשני הנעלמים, V1 טאג ו-V2 טאג. אני יכול מיד לפתור אותם, תשימו לב שפה V0 הוא שווה, אז אני יכול בכלל להשוות מיד את שני הדברים האלה, ויהיה כתוב לי ש-V1 טאג פלוס V2 טאג שווה V2 טאג מינוס V1 טאג. V2 טאג בכלל נופל, פשוט אני פותר את שתי המשוואות בשני הנעלמים, אני אקבל שני V1 טאג שווה 0, V1 טאג שווה 0, ואם V1 טאג שווה 0, אני מציב את זה באחת המשוואות, V1 טאג שווה 0, אני אקבל V2 טאג שווה V0. במילים אחרות, מה קיבלתי? תשימו לב, V1 טאג, להזכיר לכם, זה המהירות של הגוף הזה אחרי הפגיעה. קיבלתי שהמהירות שלו אחרי הפגיעה שווה 0. זאת אומרת, הגוף הזה נעצר בתהליך ההתנגשות, נעמד במקום, ו-V2 טאג הוא שווה ל-V0, זאת אומרת הגוף הנפגע, הגוף שעמד, מקבל את המהירות שהייתה לגוף הזה. זאת אומרת, כאשר יש לי פה התנגשות מצח של גופים עם מסות שוות וההתנגשות היא אלסטית לחלוטין, הגוף הפוגע נעמד במקום והגוף הנפגע מקבל את המהירות שהייתה לגוף הפוגע. זה המסקנה שאני הסקתי כאן מן הדבר הזה. טוב, נסתכל על דוגמה נוספת ונעבור ללוח מספר 3. נסתכל על דוגמה שבה אחד הגופים הוא גוף פשוט והוא מתנגש בקיר. כן, זאת אומרת יש לי כאן קיר ויש לי כאן גוף,
שמגיע עם מהירות V0 ומתנגש התנגשות אלסטית לחלוטין וניצב לקיר. התנגשות אלסטית לחלוטין וניצב לקיר. כן, התנגשות אלסטית לחלוטין וניצב לקיר. מה קורה במקרה כזה? טוב, ההתנגשות היא אלסטית לחלוטין, אז גם מקדם התקומה אני יודע אותו, הוא 1, נרשום אותו רגע, 1 שווה למינוס המהירות היחסית אחרי חלקי המהירות היחסית לפני. עכשיו תשימו לב, הקיר הזה, כן, מה הפירוש העובדה שהוא קיר? הפירוש של העובדה שהוא קיר זה שהדבר הזה למעשה לא זז מן המקום ולא יכול לזוז מן המקום. כן, זה המשמעות של זה שאני אומר שזה קיר. כשאני אומר שזה קיר, הכוונה שלי היא שהמסה של זה היא כל כך גדולה ביחס למסה של זה, שהדבר הזה לא זז מהמקום, לא לפני ההתנגשות ולא אחרי ההתנגשות. ולכן אם אני אקרא למשל לגוף הזה מספר 1 ולקיר הזה גוף מספר 2, אז אני יכול בשקט לומר ש-V2 שווה ל-V2 טאג ושווה ל-0. המהירות של הקיר גם לפני ההתנגשות וגם אחרי ההתנגשות היא 0. עכשיו, אבל מקדם התקומה הוא 1, מקדם התקומה הוא שווה למהירות היחסית אחרי. עכשיו, מה זה המהירות היחסית אחרי? זה V2 טאג מינוס V1 טאג. V2 טאג אבל זה 0 פחות V1 טאג. כן, V2 טאג פחות V1 טאג, V2 טאג זה 0. עכשיו, חלקי המהירות היחסית לפני. המהירות היחסית לפני זה V2 מינוס V1. V2 אבל הוא גם כן 0 מינוס V1. טוב, זה מה שיש לנו כאן. מה אנחנו מקבלים? תשימו לב, פה נהיה פלוסים אבל פה יש מינוס, ולכן מה שאני מקבל הוא, כן, אם אני מעלה פה, נשאר, אני נשאר עם מינוס כאן, ואני מקבל ש-V1 טאג שווה למינוס V1. במילים אחרות, הגוף V1 הזה זה מה שאני קראתי כאן V0, כן? V1 הזה זה הגודל שסימנתי אותו ב-V0. אז V1 טאג שווה למינוס V0, זאת אומרת הגוף חוזר עם מהירות שהיא בגודלה שווה למהירות שהוא בא, אבל בכיוון הפוך כמובן. כן, V1 טאג יש לו סימן הפוך מאשר ל-V0. זאת אומרת, בהתנגשות אלסטית ניצבת של גוף בקיר, הכדור פשוט ניתז מהקיר באותה אלסטית, אני מדגיש, באותה מהירות שבה הוא פגע, כמובן במהירות בכיוון הפוך. אז אתם רואים איך הדברים האלה עובדים גם למקרה הזה. לפני שנמשיך בהתנגשויות, נסתכל על דוגמה אחת שכוללת מקרה שתנה לא נשמר, אלא שיש לנו עסק עם תקיפה שפועלת ומשנה את התנה, ונעבור לשם כך ללוח מספר 2. וניקח איזושהי דוגמה מהספר. כן, דוגמה מספר 2, כן, 9-2. ויש לנו כאן את המצב הבא. יש כאן כדור שמסתו M היא 150 גרם, והוא נזרק על ידי משחק במהירות של 24 מטרים לשנייה. אל משחק שני שחובט בו בעלה, כן, מתואר כאן מצב של בייסבול, משחק אחד זורק כדור 24 מטרים לשנייה, השני בעזרת עלה חובט בכדור הזה ומקנה לו מהירות V2, שימו לב, של 36 מטרים לשנייה בכיוון הפוך. 36 מטרים לשנייה בכיוון הפוך. זאת אומרת, אם למשל החלטתי שהכיוון הקודם הוא הכיוון החיובי שלי, אני רשאי להחליט את זה כמובן באופן שרירותי,
לאיזה כיוון אני קורא חיובי, אז אם זה אצלי היה פלוס 24, אז השני יהיה מינוס 36 מטרים לשנייה, כי זה 36 מטרים לשנייה בכיוון הפוך. טוב, מה שרוצים קודם כל שנמצא את השינוי בתנה של הכדור, את השינוי בתנה, דלתא MV של הכדור. למה שווה השינוי בתנה? השינוי בתנה שווה לתנה אחרי פחות התנה לפני. למה שווה התנה אחרי? תשימו לב, התנה אחרי הוא שווה במקרה זה למינוס 0.15 כפול 36, זה התנה אחרי, פחות התנה לפני, והתנה לפני הוא 0.15 כפול 24. ותשימו לב, כן, שהדברים כאן הם מתחברים ביניהם. הסימן הכולל מינוס הוא נובע כמובן מן הבחירה שלנו של למה אנחנו קוראים פלוס, למה אנחנו קוראים מינוס, אבל השינוי בתנה הוא הסכום של שני, זאת אומרת, מבחינת השינוי, הגודל הוא הסכום של שני הדברים האלה, וזה לא מפתיע, כן, אם היה לי תנה בכיוון מסוים, ואחר כך יש לי תנה בכיוון ההפוך, אז השינוי כמובן, כן, הוא שווה לאחד פחות השני, אבל עם הסימנים שלהם, אז זאת אומרת שאני צריך לצרף אותם. השינוי, אם משהו הפך להיות מפלוס 10 בכיוון אחד ל-20 בכיוון השני, אז השינוי הכולל הוא ב-30, כן? אז זה המצב כאן. זאת אומרת, יש לי את המינוס 0.15 הזה כפול 36 ועוד 24, זאת אומרת כפול 60, והדבר הזה יוצא מינוס 9. היחידות של תנה אין לו יחידות מיוחדות, זה מסה כפול מהירות, אז זה קילוגרם כפול מטרים לשנייה, אז זה מה שיש לנו כאן, קילוגרם כפול מטר לשנייה. זה השינוי הכולל בתנה שלי, וזה כמובן שווה גם לתקיפה, או הספר לפעמים משתמש במילה מתקף במקום תקיפה, מתקף. אז השינוי בתנה, אני מזכיר לכם, השינוי בתנה שווה לתקיפה או למתקף. ועכשיו מה שהם אומרים לי, אם נתון שמשך מגעו של הכדור עם העלה, כן, הוא מחובט עם העלה, כן, אז יש איזשהו זמן קצר שבו הכדור הוא במגע עם העלה, וזה משך הזמן שבו העלה מפעילה את הכוח. אז אם נתון שמשך הזמן הזה, דלתא T, הוא שווה ל-0.002 שנייה, מה הכוח הממוצע של החבטה? מה הכוח הממוצע של החבטה? טוב, אבל אנחנו יודעים שדלתא של התנה זה F כפול דלתא T, ולכן F הממוצע זה דלתא של התנה חלקי דלתא T. את דלתא של התנה מצאנו, הסימן פה לא חשוב כרגע, זה אמרנו, זה רק קובע את העניין של הכיוונים. הגודל של זה זה 9, וחלקי 0.002 שזה המשך הממוצע, משך הזמן של החבטה, וכאן יש לנו 9,000 חלקי 2, ולכן 4,500 ניוטון. כן, 9,000 חלקי 2, ולכן 4,500 ניוטון, זה הכוח הממוצע שהופעל כאן בחבטה, זה השינוי בתנה מחולק בזמן שבו פעל המתקף הזה, זה נותן לנו את הכוח שפעל. טוב, אז אנחנו רואים גם איך עובדים עם הנושא של מתקף, ובשיעור הבא אנחנו נמשיך עם עוד דוגמאות שקשורות בעיקר להתנגשויות, שינויים בתנה וכך הלאה, ופה נעשה את ההפסקה.